שאת רחמים ואת רצון מלפניך. דוד מלך ישראל חי וקיים. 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 מי שברך. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרן, יוסף ודוד ושלמה, הוא יברך וישמור ויצור ויעזור לכל הקהל הקדוש הזה שנמצא כאן ובכל מקום שהם, שהקדוש ברוך הוא יתמלא ברחמים עליהם. כל מקום שנמצאים, הקדוש ברוך הוא יצילם ויצליחם ויצילם מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה, ויזכו לאריכות ימים ושנים בטוב ונעימים. כל אשר יפנו ישכילו ויצליחו, בריאות איתנה, פרנסה ברווח, וכן יהי רצון ונאמר אמן.